אחד ודי. קם ומותח את הגב, מוכנים, משחיז את העט ואת החרב, שני חברים לדוכן, ניגשים, יש דרקון בדרך להונג קונג, הוא לא נותן לי הישראלי שלי הוא שוב תקף אותי, רוצה הביתה, לאיפה שהצרצרים נשמעים יותר מוכר, לאיפה שאני שייך בפינה שלי בכפר. נשארתי מאחור בשדה בניו זילנד. חברים שלי כבר עלו לטיסה, אבל הדרקון שלי לא התאים. הייתי אמור לטוס להונג קונג דרך אוסטרליה ומשם להגיע הביתה, אבל נתקעתי. איך יכולתי לדעת שאפילו בקונקשן דרך אוסטרליה ישראלים חייבים ויזת מעבר? אוי לי, מה זה בכלל ויזת מעבר? אני לא יודע מה לעשות. אולי נמצא פה איזה דוכן כרטיסים ושאל. איזה תור. אז אני לא רואה את הסוף שלו בכלל. טוב, בטוח יש פה עוד משהו לעשות בינתיים. לא אדוני, אני לא מוכנה, אין מקום במטוס לנחש שלך. לא מתעסקים בכלובים, לא מטפלים בחיות, אולי תקנה עוד כרטיס ויהיה מה לעשות. אסור לדחוף, מצטערת גברתי. לא אדוני, התור הוא לא אינסופי, איך היה מתאים לי אם היינו מתחלפים. הבא, ערב טוב. לא
כל הנוסעים לטיסה AU098. הטיסה שלכם תתעכב ב3 שעות. אבל היי, תראו את הצד החיובי. אני לא היחידה כאן שסובלת. כאן בדיוטי פרי אנשים חושבים שהכל זול יותר, אבל הוא לא אדוני. הפקטים לא במבצע, לא מבינה איך אפשרי בגאות אחד של ויזה להוציא אצלי את הסכום שעוד נשאר לי למשכנתה. לא אדוני, אני לא רוצה, אני רק מחייכת כי אני צריכה, כי זאת רק עבודה ולא התחלתי איתך. בבקשה אל תשאיר לי את המספר שלך. אם היית עובד כאן היית יודע שאין סיכוי שאצא עם נוסע. אז הגיע הזמן שתצא מהתור, קח כרטיס ותטוס כבר מפה לבנקוק. הנוסע שמתחיל עם אחד מהדיילות, תזיז בבקשה את הישבן המלכותי שלך לכיוון המטוס. תוכל לקבל טובלון במתנה. אשה, תגידי, יש לך סיגריה? בא לי סיגריה, בא לי סיגריה, שירות לקוחות זה דבר מצלם. בגלל זה אני כאן למעלה, להתרחק קצת מכם. שוכחת מיקרופון פתוח, לפעמים זה בכוונה. המקום הזה הפך לבית, אולי בקרוב הוא יהיה גם הבית שלך. לא אדוני, המטוס לא מוכן, בקווים גמרו לי את הגב מזמן. מצטרפת כרטיס רק באובר משקל, אני רוצה בא לי הביתה, בא לי הביתה. לא אדוני, בבקשה משוגע אולי במוצא הנגינה. דיירת וטייסים עוברים כל יום כאן בפניי, אני מאפשר הקטנה. לא אדוני, המצב עצמני, בקרוב תיגמר המשמרת שלי. והתור מתקדם וכמעט תורי. לא אדוני, לא אדוני, אני יוצאת להרשת בבקשה. אם התור מתקדם אני כמעט ראשון. טוב, בואו לסיגריה. סוף סוף הגיע תורי, היי לאן את הולכת? מצטערת אדון, נגמרה לי המשמרת. מיד תבוא מישהי אחרת. כרטיס בבקשה. אין לך ויזת מעבר. לא, אבל אני פשוט חשבתי שאולי צריך בגדר אתה לא תעלה למטוס, אין לך המון אפשרויות. אתה לא תעלה למטוס לאוסטרליה בלי ויזת מעבר. אתה לא תעלה למטוס, מי מכר לך את הכרטיס? אתה לא תעלה למטוס לאוסטרליה, תקנה כרטיס חדש. מתקשר לאיסטר אבל הם לא עונים. כרטיס חדש באר ניו זילנד.
נתקשר לקונסוליה. זה נשמע כמו רעיון. אני ופטר נמצאים באיזו עיר, ויש כאן רוח חזקה שכמעט עפנו באוויר, ואחרי קצת זמן ספק בוכה, ספק סוחט ענן. בוכה מרוב לחץ, יש חור שחור נפער והאדמה נפתחת, וחשבתי לעצמי, מה זה השטויות האלה? אז חשבתי לעצמי, מה זה השטויות? Última llamada para los pasajeros de Iberia, vuelo T317 con destino Madrid. Últimos pasajeros acercarse a la puerta de embarque B6. Simuler, Sofía, Jona. זה היה רק חלום, נוכל לקרב זה שוב אני מול הדרקון. התעוררתי מהספה, יצא במיוחד כדי לא להיות נוכח, אך בדוכן היה מישהו אחר שאותי לשמחה הוא קיבל. הוא הכיר את הסיפור ומיד התקשר.
המנהלים כבר יגידו מה קורה. הם אומרים זה ייקח כמה ימים, לפחות 5 לישראלים, 5 ימי עבודה מינימום, לקבל ויזת מעבר מהקונסוליה. אז ביקשתי שנדחה את הטיסה לאוסטרליה בשבוע. אתה רק רוצה להגיע הביתה, למה שתישאר כאן עוד שבוע? ייקח לי קצת זמן להשיג את הוויזה. אז הוא אמר לי לחכות דקה. תקתק מקשים כמו איזה האקר משנות ה-90 מהסרטים, והביא לי מתחת לשולחן כרטיס ישיר להונג קונג בחינם. מה? כרטיס ישיר להונג קונג בחינם. אני לא מאמינה. כרטיס טיסה להונג קונג בחינם. ואמר אוף מהדוכן אל תתקרב, לפני שישימו לדלג. תודה לך נבי, אתה מסוג האנשים שכותבים עליהם שירים. כן, הכל יסתדר עכשיו. יום חדש. עדיף שהכל יסתבך ויסתדר מסתם להיות משעמם. כי אחרי שמתבאסים אז יש מקום לזה שמצב הרוח יתרומם. נראה שניצחתי את הבירוקרטיה, נראה שאני עוד אצליח לעבור. עוד רגע ואני עובד השעה, ולא מגרשים אותי בגלל הדרקון. סוף נתנו לי לעבור, מחכה עכשיו בשער שהטיסה תצא. כי חיוך הוא נשק קטלני, והוא ישיג לך את כל מה שאתה רוצה. הנושא שמתחיל בחתימה, לא ברור לי למה מטוס של 300 אנשים צריך להתחיל. יש עוד הרבה אנשים בשער, זה סוף סוף מרגיש לי שוויוני. ההרפתקה תיגמר עוד רגע, כי כלום לא יעצור אותי.
הגיע הזמן לטיסה והמטוס עוד לא יצא, מחכים בשעה. הגיע הזמן לטיסה, אולי יש כאן עוד בעיה, מחכים בשעה, מחכים בשעה. בין הנוסעים יש המולה והמטוס עוד לא יצא, מחכים בשעה. ואז הם קרזו עוד שעה, אחרי שעה כלום לא קרה, מחכים בשעה, מחכים בשעה. הגיע הזמן לטיסה והמטוס עוד לא יצא, מחכים בשעה, מחכים בשעה. כל הנוסעים בטיסה LY076, המטוס שלכם מתעכב עקב תקלה טכנית. אנו מעבירים לכם עכשיו הודעה מהצוות הטכני של המטוס. יש לנו כובעים ואפונים זוהרים כתומים, החיים מטלטלים אבל אנחנו חזקים מלעשות רושם של חרוזים. המזוודות כבר בתנועה, כל התיקים בעגלה, נכון כל תיק זה תיק ולא שנה אם הוא נמעך, המשכורת לא תלך לפח. תמיד יש מקום לטעויות, במיוחד שמשלמים לך פחות. תמיד יש מקום לטעויות, במיוחד שמשלמים לך פחות. אז בואו ונזרוק תיקים חזק אל המטוס, ובדרך גם יונה נדרוס. יש לנו מכוניות משונות וגם קטנות, חלקן נראות כמו מדרגות, חלקן נראות כמו מנהרות, חלקן רכבת עגלות. כשבמטוס הן נכנסות, את הכנף הן מורידות ומבטלים לכם את הטיסות. כשבמטוס הן נכנסות, את הכנף הן מורידות ומבטלים לכם את הטיסות. כשבמטוס הן נכנסות, ובמטוס הן נכנסות, מבטלים לכם את ככל הנראה, הטיסה שלכם לא תצא היום. תודה לכולכם והמשך יום נעים.
אז לביקורת גבולות ולהוציא דרכונים. כל הנושאים חסרי סבלנות וכולם כועסים. הגיע הזמן שתתקשרו לילדים ותגידו שלחג אתם לא מגיעים. אני לא מאמינה. מה, אתם רציניים? הייתי אמורה להגיע לפני 3 שעות פה לארץ. אתם לא נורמליים. מה אני אעשה עכשיו? הבת שלי מחכה לי בבית, מה אתם רוצים שאני אעשה? לא, תיתנו לי איזושהי תשובה. אני פשוט לא יודעת מה לעשות. ברוכים הבאים בחזרה לבפנים. המטוס התקלקל ואנחנו ממש מנצלים. אל תגידו לי ברוכים הבאים, אל תגידו לי ברוכים הבאים. הם חושבים שזה מספיק אבל אנחנו לא מרוצים. אז תגידו לי עכשיו מה עושים, אז תגידו לי עכשיו מה עושים, אז תגידו לי עכשיו מה עושים, אז תגידו לי עכשיו מה עושים. אל תדאגו, אל תהיו לחוצים, כי אצלנו כולם יוצאים מרוצים. ברוכים הבאים להולידאים, לא בחרתם לבוא לכאן, אל תבזבזו הזמן, הכל כבר מוכן, לא תצטרכו להמתין. יש פה שפע דברים שאנשים רק רוצים, יש רחוב ופרחים ושירות חדרים, הכל כאן חינם כי אתכם מפצים. צוות בידור, פעילות לילדים, אוכל ניסוף שבסוף תמיד צורכים. ברוכים הבאים להולידאים, הכל כאן מגניב, אנחנו מתנצלים, עד שבסוף תהיו מרוצים. החיים כאן יפים, גם העובדים מחייכים. אני לא מאמין, רוצים לחזור לילדים, אין סיכוי שזה המזל שלי. זו רק אשליה ליבי, אחרי כמה חודשים נשתוק לשעון רק במקומות מפוקפקים. אתם חושבים שזה מספיק אבל אנחנו לא מרוצים. אין כניסה לצרות, רק אנרגיות טובות. עוד תראו, עוד תראו, עוד תראו. שתצאו מרוצים. ברוכים הבאים להולידאים, הכל כאן מגניב שאתם לא מבינים, אין שום סיכוי שלא תצאו מרוצים. יש פה שפע דברים, זה החיים הטובים, בירות, מסאז', ג'קוזי וספא, תתנו גם שדרוג כי הסוויטה בנויה, שפע של אוכל, כוסה בקרה, והכל חינם. ברוכים הבאים להולידאים, הכל כאן מגניב, אנחנו מתנצלים, רק שבסוף תצאו מרוצים. החיים כאן יפים, גם העובדים מחייכים. החיים באמת יפים, לך תביא לי כרטיסה, זאת העבודה שלך, ומצידי שנשאר תקועים, מתאמצים מספיק, כל כך טוב להיות אורחים ולא עובדים, אבל אנחנו לא מרוצים.
עדיף כבר להיות אדיש. פתוח? שלום אדוני, המטוס שלך תוקן. יש אוטובוס שמחכה לך למטה. אתה יכול להשאיר את המפתחות בקבלה. תודה. טוב, נו. להיות עצמכם, תמיד יגרמו לכם לא להיות עצמכם, וזה החיים שלכם. אדישות גורמת לבדידות, עדיף להסמיק או שמותר למות. אדישות גורמת לבדידות, עדיף להסמיק או שמותר למות. אנשים רודפים אחרי הזמן, ובמקום לזוז מחכים לסימן. תמיד יגרמו לכם לא להיות עצמכם, תמיד יגרמו לכם לא להיות עצמכם, תמיד יגרמו לכם לא להיות עצמכם, תמיד יגרמו